אייפון או אנדרואיד? זאת השאלה. תכלס, בקלות אפשר להשוות את זה לפוליטיקה. מצד ימין יש לנו את האנדרואיד, ומצד שמאל יש לנו את האייפון. משתמשי האייפון שייכים לצד השמאלי של המפה הפוליטית, כיוון שהם יותר עילאיים ומתנשאים. משתמשי האנדרואיד משתייכים לצד הימני של המפה הפוליטית, כיוון שהם משתמשים הרבה יותר עממיים. בעלי מכשירי האנדרואיד מתגאים בגן הפתוח, ובעלי מכשירי האייפון מצדיקים את הגן הסגור של אפל. הגן הסגור בטוח יותר. בגן הפתוח אין פרטיות. מכשיר האייפון הוא יוקרתי יותר, הוא מהווה סמל סטטוס. הוא מראה שיש לך כסף. ומכשירי האנדרואיד הם פשוט לא. משתמשי האנדרואיד נהנים ממבחר מכשירים, בעוד משתמשי האייפון מוגבלים למספר מכשירים מצומצם. באנדרואיד אפשר לעשות התאמות. זה נראה כמו אייפון ישן. בעוד שבאייפון אפשר לפתוח תיקייה חדשה. ועכשיו באובייקטיביות, המכשירים של אפל פשוט מכשירים טובים יותר. אנדרואיד זה בסך הכל נחמד, אבל אסור לשכוח מי היה פה קודם. המציג הוא לא מטעם חברת אפל.